כולם ביחד. כולם עם אחים. מעולים. אז הצנוברים מאוד מתאימים עם הפפונה, זה ממש נותן פאנץ' מיוחד כזה. הממרח של השואית האדומה, נותנים את זה עם העגבניות, זה על בסיס מאכל ברזילאי שגיסתי מכינה אותו המון, גיסתי ברזילאי, ואני הכנתי מזה ממרח. איך קוראים למאכל? פיז'אן? אמרתי? פיז'אן, פיז'אן. ממרח של הצ'יימה ג'אדרה, אנשים ירוקות זה נקרא. אם תכינו את הממרח הזה, תכינו לכם את הפטרוזיליה, הרבה פטרוזיליה ככה עם שמן זית וקצת אספטיד, השום, בצל, מה שאתם אוהבים, ותשימו, זה ממש ממש טעים ביחד. אז תכינו בבית.